היי חברים, שמעון אלקין, מהנדס אפליקציה מסיסטמטיקס. בואו נראה מה הבאתי לכם היום. היום אני אראה לכם כיצד נחבר את MATLAB לסימולינק באופן די קליל, פעם אחת מתוך MATLAB ופעם אחת מתוך סימולינק. כל זה למטרה לקבל את היכולת האנליטית המעולה שיש לנו במטלאב, עם יכולת המידול של סימולינק. לפני שאתחיל, נוודא שיש לנו את כל מה שאנחנו צריכים כדי להראות את הסימולציה פה. מה שאנחנו צריכים זה בעצם את הקובץ סקריפט שאנחנו עובדים עליו, קובץ MLX, והמודל שלנו, קובץ SLX. השם של המודל שלנו הוא Simple Model, ובשלב הראשון אנחנו נרצה לדעת איך אנחנו פותחים את המודל לפני שאנחנו עושים בו איזה שהן פעולות אחרות. אז אנחנו יכולים לפתוח את המודל על ידי Open System. שימו לב ש-Open System לוקח את השם שלנו, השם שלנו כרגע מוכלס בתוך Model Name. אנחנו רואים שהמערכת שלנו מכילה איזשהו מקור אקראי, הגבר וסקופ בשם MyScope. זמן הריצה הכולל הוא פאי שניות. נשים גם לב שיש לנו שני אותות מוצא, ה-Random Data לפני ההגבר וה-Input Data של הסקופ כ-Output 1 וה-Output 2. אני יכול ללחוץ על X כדי לסגור את המודל. כמובן שבמקביל ל-X קיימת גם פעולה של סגירה של המודל, בדומה מאוד ל-Open System קיים לנו גם Close System. אם אנחנו רוצים לסגור את המודל ללא ידיעה של השם שלנו, נוכל להשתמש ב-Get Current System, או בקיצור GCS. אחרי שאנחנו כבר יודעים על איזה מודל אנחנו משתמשים, אנחנו יכולים להריץ אותו על ידי SIM או PARSIM, אם יש לכם את ה-Parallel Toolbox. נרצה לאכלס SIM OUT בעצם את כל הפלט של המודל שלנו, ונרצה לפתוח במקרה הזה לא רק את המודל, אלא מתוך המודל תת יחידה של המייסקופ. נשים לב שאחרי שאני מריץ את המודל, אני אכלסתי את SIM OUT ופתחתי את הסקופ שלי. SIM OUT מכיל בעצם את הזמן, האותות המוצא, מטה דאטה ושגיאות אם היו לנו. אנחנו גם יכולים לראות שאנחנו אכן רצים פאי שניות מהרצת המערכת. אבל אם אני לא סגור על מה יש לי בתוך המודל שלי, אני יכול לשאול את MATLAB על ידי Find System. במקרה שאני משתמש ב-Model Name, יכלתי להשתמש באותה מידה ב-GCS, ואני מכנס בעצם את MyList, שהוא מערך של סל, כאשר הראשון תמיד יהיה המודל שלי וכל התתי מערכות והבלוקים הקיימים. קיימת אפשרות לעשות פה שימוש ב-Get Current Block, Current Block Handle. עכשיו כשאנחנו יודעים על איזה מודל אנחנו עובדים והתתי מערכות, אני יכול לבצע פה Set Param, ועל ידי כך לבצע שינויים בתתי יחידות. במקרה שלי המודליסט, אני מחפש את השלישי. השלישי הוא MyScope. אני משנה לו את ה-Span Time שלו לחצי שנייה. פעולה נוספת שאני עושה כרגע על GCS, ה-Stop Time, זמן הריצה של המערכת, הוא 0.2. אני מריץ את המודל שלי על ידי SIM-GCS, ואני עוד פעם פותח את הסקופ. נריץ את הקטע קוד הזה, ואנחנו רואים עכשיו שהסקופ שלנו הוא רץ מ-0 עד חצי שנייה. אני רואה שהאות שלי קיים עד ל-0.2 שניות. עד כאן אנחנו עשינו את כל הפעולות שלנו ממטה בסימולינק. אם אתם מעוניינים ביותר חומר על כך, יש לכם פה תוספות בתוך הכישורים מטה. עכשיו אנחנו נתרכז בחלק של שימוש במטלאב מתוך סימולינק. ראשית נפתח את המודל שלנו על ידי Open System. אנחנו גם יכולים לראות שהסטופ טיים הוא 0.2 כפי שהוגדרנו. אם ניכנס לסקופ, גם פה אני רואה שהזמן שלי הוא חצי שנייה. מה שאנחנו נרצה לעשות זה לשנות את המקור שלנו ממקור שהוא בלוק למטלאב. אז ניחשתם, יש בתוך סימולינק בלוקים של MATLAB. זה נקרא MATLAB Function, MATLAB System, אנחנו נשתמש ב-MATLAB Function. אם אתם מכירים פונקציות ב-MATLAB, אז הדבר הזה הולך להיות טריוויאלי. בעצם איזושהי פונקציה שיש לה קלט אחד, פלט אחד, במקרה שלי אני לא רוצה שיהיה לה שום קלט. ואני הולך להגדיר אותה ש-Y שווה ל-Rand של 1. אני חוזר למודל שלי, יש לי עכשיו פה פונקציה של MATLAB שאין הכניסות, יש לה רק מוצאים. את המקור האקראי אנחנו נבטל על ידי Comment Out, ונמשוך את המוצא של הפונקציה שלנו למודל.
ניכנס לתוך הסקופ שלנו, נבצע הרצה, ונראה שעכשיו האות האקראי שלנו השתנה בהתאם. עד עכשיו במקום מקור בלוק של סימולינק, אנחנו נשים בפונקציית MATLAB. אני רוצה שתשימו לב שיש עוד אפשרות אחת להשתמש בפונקציית MATLAB, ניכנס למודלינג, ניכנס תחת דיזיין למודל אקספלורר, ואנחנו ניכנס לקולבקס. שימו לב שבקולבקים יש פה כל מיני שלבים של המערכת, כל מי שקיים בכוכבית, במקרה שלנו בפרילוד, אנחנו מגדירים ש-K שווה ל-100. שימו לב שהסינטקס הזה הוא סינטקס של MATLAB רגיל. באותה מידה כמו שאמרתי K שווה ל-100, יכלתי לקרוא לו פה לפונקציה שנקראת init, והפונקציה הזאת יכולה להכניס את כל הפרמטרים שאני רוצה. הייתי לוחץ על apply, במקרה שלנו הפונקציה לא קיימת, אז לא נרצה לשנור. ויש לכם כבר שני דרכים, ויותר אם אתם רוצים לקרוא פה בהמשך, איך אנחנו קוראים לפונקציות MATLAB מתוך סימולינק.